שלום חברים, נקודה למחשבה לגבי בחירה חופשית. האם אתה חושב שיש לך בחירה חופשית מסוימת על משהו? בוא נגיד שכן, בוא נגיד שלא, בוא נגיד שכן, בוא נניח שכן. תחשוב על משהו שבחרת לאחרונה לעשות, משהו לאחרונה שבחרת לעשות. על מה אתה חושב? לדוגמה, אני בוחר עכשיו לראות את הוידאו הזה של אליעד. אתה בוחר לראות את הוידאו, זה נכון? אתה בוחר לראות את הוידאו. יפה. עכשיו, תשאל את עצמך את השאלה הבאה. האם יכולת לא לבחור את מה שבחרת? אתה בחרת לראות את הוידאו הזה. האם יכולת לבחור לא לראות את הוידאו הזה? אתה יכול לבחור לא לראות את הוידאו הזה? התשובה היא שכן, נכון? אתה יכול לראות אותו, אתה יכול לא לראות אותו. עכשיו שים לב. למה בחרת לראות אותו? יכולת גם לבחור לא לראות אותו, נכון? קח את הפעולה שבחרת לעשות ותשאל את עצמך שאלה ראשונה, האם יכולת לבחור לא לעשות אותה? התשובה היא שכן, כי אם לא היית חושב שיכולת לבחור לא לעשות אותה, אז זאת אומרת שהיית מוכרח לעשות אותה, אז לא בחרת לעשות אותה. השאלה הראשונה, האם יכולתי לעשות שונה מהדבר שאותו בחרתי לעשות? לדוגמה, האם יכולתי לא לראות את הוידאו הזה? שאלה שנייה, למה אני בוחר לעשות, למה בחרתי את מה שבחרתי, למה אני בוחר לעשות את מה שאני בוחר, מה הסיבה שבגללה אני בוחר לעשות את מה שאני בוחר, למה אני בוחר את זה ולא את זה? עכשיו שים לב לדבר הבא, האם יש לך תשובה לשאלה, סיבה כלשהי, למה בחרת לעשות את זה ולא את זה? יש לך סיבה, שתי סיבות, חמש סיבות, חמישים סיבות? צריך לשים לב לדבר הבא, ככל שיש לך יותר סיבות למה בחרת לעשות את מה שבחרת, ככה זה אומר שפחות בחרת אותו. כי הסיבות מחייבות אותך לעשות את מה שבחרת. עוד פעם, אם בן אדם בחר משהו, בוחר להרים את היד. אוקיי, בחרתי להרים את היד. יכולת לא לעשות את זה? כן. למה בחרת את זה ולא את זה, את השני? מסיבות מסוימות, ככל שאתה מבין, ככל שאתה, אתם, ככל שבן אדם מבין יותר טוב למה הוא בוחר את הבחירות שלו, ככל שבן אדם מבין יותר טוב את עצמו, הוא לא כמו משוגע סתם בוחר בחירות, מה פתאום? הוא בן אדם חכם, הוא בוחר בחירות, כל בחירה שלו, סוף הדרך, הוא עושה חישובים וזה וזה וזה, והוא בוחר בחירה מדויקת ומוחלטת. ככל שיש יותר סיבות למה בחרת את הבחירה שלך, ככה זה בעצם אומר שהבחירה שלך היא בעצם פחות חופשית. אתה בעצם פחות בחרת, כי הסיבות מחייבות אותך לבחור. ככל שיש יותר סיבות שאתה צריך לבחור את זה ולא את זה, אז הסיבות שוללות לך את הבחירה. בחירה אמיתית זה כאשר אתה בוחר בלי סיבה. למה בחרתי? כי ככה רציתי בלי סיבה. עכשיו מספיק שיש אפילו סיבה אחת קטנה, או מספיק שיש סיבה ואתה חושב שאין סיבה, יכול להיות שיש סיבה ואתה רק חושב שאין סיבה, למה? כי ככה בא לי, בלי סיבה. אבל אם יש סיבה, ככל שיש יותר סיבות שגורמות לך לבחור את הבחירה שלך, ככה אתה בעצם פחות בוחר את הבחירה שלך, כי אתה מחויב לבחור אותה. ושכל אחד יחשוב על זה ויתבונן בזה, כי הסיבות מחייבות את הבחירה, לכן אלוהים נקרא סיבת כל הסיבות. הוא הסיבה של כל הסיבות, אין סיבות לפניו. או שהוא נקרא מסובב כל הסיבות, הוא מסובב את הסיבות, אבל אין שום סיבה לפניו. או שהוא נקרא הסיבה הראשונה, אבל אין שום סיבה לפניו. כי אם יש סיבה לפניך, אתה כבר לא בוחר. ואלוהים כביכול הוא בוחר, ולכן הוא עושה דבריו בלי סיבה. אלוהים, כל מה שהוא עושה זה בלי סיבה. כי אם יש סיבה שגורמת לו לעשות משהו, אז בעצם הסיבה מנהלת אותו, אז הוא לא אלוהים. ולכן אלוהים עושה דברים בלי סיבה. תחשבו על זה. מה זה אומר אלוהים עושה דברים בלי סיבה? אז למה הוא עושה אותם? אז מה האינטרס שלו? למה לסמוך עליו? הוא עושה דברים בכלל בלי סיבה. אתם יודעים למה אלוהים נתן את התורה? סתם, בלי סיבה. אלוהים לא יכול לעשות דברים עם סיבה. וזה כמובן עכשיו נושא אחר. עכשיו אני אתן פרספקטיבה בדיוק הפוכה. הפרספקטיבה אומרת ככה. גם כשיש לך סיבות למה אתה עושה משהו, נגיד שבחרת בחירה, עשית פעולה, למה עשית את זה? מכל הסיבה הזאת והזאת והזאת, אז יש סיבות, נכון? היית חייב לעשות את זה, בוא נגיד שכן, שהיית חייב לעשות את מה שעשית. אז לא, אז לכאורה זה נראה שלא בחרת, נכון? אבל, גם כשנראה לך שאתה לא בוחר את מה שאתה עושה, אולי אתה כן בוחר, כי גם את הסיבות עצמם, גם אותם אתה בוחר. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. נגיד שבן אדם אומר,
למה אכלתי? כי הייתי רעב, הייתי חייב לאכול. אבל אתה באמת היית חייב לאכול, אז מה אם היית רעב? אתה בחרת לא לרצות להיות רעב. אבל הייתי חייב לרצות להיות רעב, כי אם אני רעב אני אמות. אבל אתה בחרת לא לרצות למות. אבל אני לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? כי ככה אתה בוחר. מה שאני אומר זה שיש פה פרספקטיבה אחת שאומרת שככל שאתה מבין יותר טוב למה אתה בוחר משהו, יש יותר סיבות, אז אתה פחות בוחר. אבל פרספקטיבה אחרת אומרת שגם כשיש סיבות, הסיבות לא מחייבות אותך לבחור כלום. שום סיבה בעולם לא יכולה לחייב אותך לבחור שום דבר. אין שום פעולה שבן אדם עושה, בוחר לעשות אותה, בגלל סיבות שמחייבות אותו לעשות. הסיבה אף פעם לא מחייבת אותך לעשות כלום, אתה תמיד יכול לבחור אחרת. כי כל הסיבות אתה בוחר לתת להם כוח. ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב בחירה חופשית, חופש הבחירה, האם יש בחירה חופשית, רצון חופשי, הסיבה של אלוהים, איך לדעת מה הסיבה שאני עושה משהו, האם לאלוהים יש רצון, סיבת כל הסיבות, הסיבה הראשונה, איך לדעת מה הסיבה של משהו, מסובב כל הסיבות, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.